מה קורה עם השבבים? מה קורה עם הסמי-קונדקטור? אז אמרו לנו מהפכת ה-AI, צריך כרטיסים, GPU, CPU, סיליקון, והכל קורס. אם נכנסתם בחודשיים האחרונים, אתם באיזה מינוס 10, 15, 20 אחוז, אומרים לעצמכם, מה זה הדבר הזה? למה זה קרה? אולי אפילו חלקכם אמרתם קפיצוליישן. מי שלא יודע מה זה קפיצוליישן זה כשאומרים, די, אני לא רוצה יותר, לא, תמכרו לי את המניות האלה, לא רוצה לשמוע מהם יותר. רציתי שנתחיל דווקא במשהו מאוד מעניין. את, ה, את השיחה שלנו על, על השבבים, על הסמי-קונדקטורס, על הצ'יפס, תקראו להם איך שאתם רוצים. והתלבטתי איך לעשות את זה בצורה שאנחנו לא רגשניים כלפי המניות שאנחנו מחזיקים. למה לא רגשניים? כי אם אני עכשיו אעלה לכם את המניות שאתם אוהבים, אתם ישר תגידו, אבל זאת חברה טובה וכולי, ואנחנו יכולים לבדוק את המכפילים שלהם, חלק יגידו שהם יקרים, חלק יגידו שהם זולים. כנראה לא נצא מזה אף פעם. ואז אמרתי, היה לנו שיטה, פעם העליתי סרטון, סרטון שאומר, תעלים הכל מהגרף ותתייחס לגרף נקי בלי לדעת מי החברה. השתדלתי להעלים לכם הכל. לדוגמה, תראו את הגרף הזה. אתם לא יודעים מה, לא יודעים מי, כל מה שאתם צריכים זה להסתכל ולשאול את עצמכם לאיזה כיוון הוא הולך. אז מה שאנחנו נעשה בסרטון הזה, אנחנו נעבור על מניות השבבים. וננסה לתת להם ציון. עולה, יורד, נשבר, לא נשבר, ואז נשאל מה קורה. כבר אני אומר, הנחת המוצא שלי לכל הדיון על השבבים, ויכול להיות שזה הטיה, אבל אני שם אותה אה, על השולחן, אחד שאנחנו רוצים להשתתף, סליחה, אחד שאנחנו חושבים שיש מהפכת AI, וזה לא, וזה לא בלוף, זה אמיתי, למה? כי אני משתמש המון ב-AI, אז אני יכול להגיד לכם, בעיניי זה אמיתי לחלוטין, זאת הנחת מוצא ראשונה. הנחת מוצא שנייה, שאנחנו רוצים להיות משקיעים ארוכי טווח במניות השבבים, אבל שימו לב, זה לא אומר שאנחנו רוצים לספוג ירידות של עשרות אחוזים. מה זה אומר? זה אומר שאני רוצה בשנים הקרובות להיחשף לשבבים כל פעם שהם עולים, ולאו דווקא כשהם יורדים. תקראו לזה טריידר, תקראו לזה משקיע ארוך טווח, אני אקרא לזה משקיע ארוך טווח, רק לפרקים. בשנים הקרובות אני אהיה מושקע הרבה בשבבים, אבל לאו דווקא בשביעי לספטמבר, יכול להיות שבשביעי לספטמבר לא, אוקיי? זה הנחת המוצא השנייה. הנחת המוצא השלישית היא שאנחנו, מה זה בהתחלת עולם ה-AI, זה רק מתחיל, ובגלל שזה רק מתחיל עוד יכול להיות שינויים, תיקונים, עליות וירידות, ולכן אני, רוצ, אני מעדיף, איך לומר, לא להיות כל הזמן בפנים, אלא להיות בפנים באופן סלקטיבי. ואם אחרי כל הנאום הזה אנחנו רוצים לעבור לגרפים... אה, רגע. שכחתי. פתיח. אז כן, כבר, התחל, כבר התחלתי לדבר ושכחתי את הפתיח, אז שלום לכולם, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. אני אחזור חזרה למצלמה הזאת, כי כל מה שאתם רואים הוא כמובן נמצא בערוץ היוטיוב שלנו. שימו לב שמתחת לערוץ היוטיוב יש גם ערוץ יוטיוב באנגלית, כן? זה אותו בן אדם שאתם מכירים, שהוא התחיל לעלות גם שורטס באנגלית ודע, אם אתם כבר בשוק, אולי הגיע הזמן שתבואו לקהילה. מספיק להתמהמה וזה, אני לא יודע מה קורה שם, זה, תיכנסו, מקסימום תצאו. הכל בסדר, אפשר לשנות, אפשר לעדכן, אפשר לעשות כל דבר. לינק פה בתיאור, אתם נכנסים, לוחצים, בוחרים את המסלול. אה, פשוט כדי שתדעו מה, מה קורה לפני כולם. בגדול זה הכל, דיסקורד, כדאי שיהיה לכם בלי קשר, ומשם השמיים הם הגבול. כי פה מדברים על כולם, על כל הדברים, על כל העניינים. גרפים. ככה זה נראה. גרף ראשון, מה אתם אומרים? מניה במגמה עולה, מסכימים איתי? הקו האדום זה ממוצע 150, נמצאת מעליו, עולה יפה, מגניב. מניה שנייה, שימו לב, שוברת מתחת לממוצע 150, מגמה יורדת חזקה, מתקרבת לנמוך הקודם שלה באזור המחיר הזה. נכון? יפה. מניה הבאה נוגעת ב 150, סוגרת ממש מעליו. אם היא תשבור מתחת לא טוב, כל עוד היא שומרת, זה בסדר. מניה הבאה, אוי, זה נראה רע מאוד. ממש רע. מסכימים איתי? רע. עכשיו, חלקכם כבר אומרים, אני יודע מי המניות האלה, אני יודע. וואלה, אתה יודע? מי זה? נראה בסדר. עולה מתקן, עולה מתקן, עולה מתקן, עולה מתקן. אחרי זה אני אחשוף לכם את המניות, אל תדאגו. מי זה? אוי, שבר מתחת ל-150. גם הוא מתקרב לאותה נקודה של החמישי לאוגוסט. אם ישבור מתחת למחיר הזה, בעיה גדולה. ממשיכים. <אף> נראה רע, רע מאוד. שובר מתחת לנמוך הקודם, איפה שכולם עוד לא הגיעו להיעצר, רע מאוד. גם זה, רע מאוד, מתחת, רע מאוד. מתקרב, עוד לא, אבל גם, מתחת למאה החמישים. רע מאוד. נראה בסדר, עולה, מתקן, עולה, מתקן. מתחת ל-150, אבל שימו לב, קצת יותר גבוה מ-5 לאוגוסט. ושימו לב, עולה, מתקן, נראה, מעל ה-150, נראה בסדר. לא מדהים, אבל יותר טוב מהגרועות. הרבה יותר גבוה מה 5 לאוגוסט, מתחת ל-150, אבל עדיין מתחת ל-150. מתחת לחמישי לאוגוסט, לא טוב, ומתחת למאה החמישים כמובן. עוד לא מתחת לחמישי לאוגוסט, אבל מתקרב לשם, מתחת למאה החמישים. איי שבר מתחת למאה, לחמישי לאוגוסט. מתקרב לממוצע, עדיין מעליו. נראה רע, רע מאוד, איפה החמישי לאוגוסט, אני, זה, כן, זה החמישי לאוגוסט, סגר מתחתיו. וחזרנו ל... לא, עוד לא, עוד לא סיימנו. מגיע למאה החמישים, עדיין מעל החמישי לאוגוסט. וזה נראה בסדר. היו לנו כמה בסדר, והיו לנו כמה גרועות ביותר. אין לכם מה לרשום לי, מיכה, הסתכלנו משמאל למעלה, אנחנו יודעים לאיזה מניה וכולי. כל הרעיון היה... לא להשקיע יותר מדי זמן, לראות, נשבר, נשבר, נשבר. נשבר. מה ראינו בינתיים? מה שראינו שחמישי לאוגוסט הופך להיות לנו איזשהו עומדן. כי אם אתם לא בקטע של ממוצעים, שאני לא מבין למה, אבל נגיד, אז חמישי לאוגוסט, אם אנחנו מעליו, אז אוקיי, יש לנו עוד קצת לאן לרדת. אם אנחנו מתחתיו, וואי וואי, בלאגן. נכון? אוקיי. אני הולך להחזיר עכשיו את כל השמות, את כל הדברים, כדי שנוכל לעבור עוד פעם ולראות, וכן, שמתי לכם בפנים. כמה איסטר אגס, כמה ביצי איסטר, מה שנקרא, כי לא כל המניות שראיתם, הם של חברות השבבים. תנחשו איזה הם לא, נכון, אלה שנראות טוב, אלה שעולות. כי מניות השבבים לא נראות טוב. אז בואו נדבר על מניות השבבים, בואו נראה איך הן נראות, בואו ננסה להבין למה כל הבלאגן הזה קרה, ואת המבח... המשחק שעשיתי עכשיו, תעשו אותו בעצמכם, איך עשיתי את זה? הלכתי להגדרות, לסטינגס, והעלמתי מפה את הכל. זה העלים לי... את כל מה שמופיע פה למעלה. אחרי זה, אוי, אחרי זה, הלכתי לקנבס, והוספתי את הווטרמרק, והנה אתם רואים שהמניה הראשונה שהייתה במגמת עלייה היא בכלל לא שבבים, היא קוסקו. בואו נמשיך. זאת ברודקום, היום סיימה על, עוד מעט על החמישי לאוגוסט. אז ברודקום... עדיין מעל, עוד לא קרסה, מתחת, אבל כבר היא מתחת ל-150. זאת אומרת, צלצולי האזעקה כבר נשמעים. NVMI נעצרה בול על ה-150, גבוהה מאוגוסט, שימו לב, ונעצרה על ה-150. יכול להיות שהמגמה השלילית תימשך, אבל בינתיים היא עוד שומרת על עוצמה ביחס ל-5 לאוגוסט. מה היה 5 לאוגוסט? אתם מכירים, יפן, בלה בלה. SMCI איפה 150, איפה החמישי לאוגוסט, הרבה מתחתיו. אנחנו ממשיכים. דרך אגב, היא כבר עוד שנייה מגיעה לשיא שהיה לה בשמיני לאוגוסט שנה לפני. תראו, ממשיכים. ג'יי פי מורגן, גם היא לא קשורה. דחפתי אותה פה סתם, שיהיה מניות מעל. קיילאק, על הסף של החמישי לאוגוסט, תסתכלו. קצת מעל, אבל נראית קצת כמובן יותר טוב מ-SMCI. ASML נראית רע מאוד, תסתכלו. חזרה אחורה למחיר שהיא הייתה בינואר השנה. כל העלייה נמחקה. אפרופו למה, לא משנה אם היא חברה טובה או לא טובה, לא נשארים אחרי שמניה שוברת את ממוצע המאה החמישים. תסתכלו, הייתם יכולים לצאת ב-928, מה זה רלוונטי שהיא חברה טובה או לא? 928, עכשיו 750, לא חבל על הכסף? אתם חושבים שהיא חברה טובה, תקנו אותו ב-750, אתם קונים... כמה? 25% יותר מניות? לא חבל על הכסף? אוקיי, ממשיכים. פלייד מטריאלס, מתחת ל-5 לאוגוסט. קוואלקום, עוד לא מתחת, כמובן מגמה יורדת, אבל מתקרבת לשם. ברקשר, לא קשורה בכלל, דחפתי אותה פה כדי שיראה מניות עלות. ארם, מעל החמישי לאוגוסט, אבל יורדת, מתחת למאה החמישים. טקסס אינסטרומט, היחידה שמעל המאה החמישים ורחוקה מאוד מחמישי לאוגוסט, בריאה וחזקה, TXN. מרוול, גם היא, תראו איזה יופי. מעל החמישי לאוגוסט, שוברת את המאה החמישים, אבל עוד רחוקה מהחמישי לאוגוסט, זאת אומרת... ההשפעה של הירידות דילגה מעליה קצת. LAM Research, LRCX, מתחת ל-50. כמובן מתחת ל-150, זה כבר מזמן, גם מתחת, ושוב, גם ה-LAM Research, אני אגיד לכם, חברה מצוינת. אם אתם פועלים לפי שיטת ה-150, יצאתם במחיר 921.39, היא עכשיו 733. זאת אומרת שאם יצאתם פה, מה יהיה? פה. אתם כבר חסכתם עוד 20% ירידה. 20%, מה, זה לא כסף? זה מלא כסף. AMD, מתחת ל-150, אבל מעל החמישי. מייקרון, היום שברה את החמישי. TSM, טיוואן סמי, אותו שוק יש לכולם, הם באותם סקטורים. בינתיים, מעל ה-150, מעל ה-5 לאוגוסט. בינתיים נראית בסדר. אינטל, גם מתחת לחמישי, גם מצב באמת קטוט, קטטוני. אינבידיה, מעל המאה החמישים ומעל חמישי לאוגוסט. כן, כואב, ירדה ב... לא יודע כמה, ב-25-30%, אחוז, אבל עדיין המבנה הוא בריא, תסתכלו. 24% אחוז מהשיא. יכול להיות שגם תרד ל-90, עוד שניה נדבר על מה יכול לקרות. וחזרנו לקוסקו, שכמובן לא קשורה. אז בואו נעיף רגע את המניות שלא קשורות, שלא יהרסו לי פה אותה, את רשימת השבבים. מה אנחנו למדנו? קודם כל, שגם בין מניות השבבים יש חזקות יותר וחלשות יותר. עם כל הירידה של NVIDIA, בינתיים היא עוד יחסית בסדר. טקסס אינסטרומנט הרבה יותר חזקה, אפילו טאיוואן סמי נראית בסדר. אבל יש גם גרועות, כמו SMCI, אינטל ועוד. ועכשיו ניצבות בפנינו כמה שאלות. השאלה הראשונה, למה כל זה קרה? שאלת הלמה היא שאלה שקשה מאוד לענות עליה. האנשים שמסתכלים בפונדמנטלי יגידו, המניות היו יקרות. אוקיי, אם הם ירדו, זה אומר שהן היו יקרות, כי הן עכשיו יותר זולות. זה בהגדרה, התשובה. האם זה נכון או לא? לא <עד> יודע כמה, איזה מכפיל תיתנו לחברה כמו NVIDIA שצומחת בקצב שהיא צומחת. כמו חברה שלא צומחת, כמו חברה אחרת. אז אני חושב שלבחון חברה לפי מכפיל זה נורא נחמד כשזה יורד, כשזה עולה מפסידים את כל הכסף, הם מפסידים את כל העלייה, כי אומרים היא יקרה, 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 יקרה. אז אני לא בטוח. יש סברה, שמעתי אותה היום, אני לא זוכר ממי, שאומרת ש... חלק מהמורכבות שלהם כרגע בכלל בגלל שהשוק כרגע מעריך שטראמפ הולך להיבחר. איך זה קשור לטראמפ? שבעצם טראמפ יקשיח את העמדות מול סין, סין, קונה שבבים, זה יעשה בלאגן לשוק השבבים. אפשרי, יכול להיות. וגם יכול להיות שכמו שהם עלו בצורה חדה, הם מתקנו את בצורה חדה, כי השוק הוא חד. אבל שאלת הלמה היא לא שאלה רלוונטית, השאלה הרלוונטית היא איך אנחנו פועלים עם המצב. כי כמו שאני אומר, הלמה לא מעניין. מעניין איך אנחנו פועלים בתוך המצב. אז בואו נלך ל... נתחיל מניה-מניה, ונשאל את עצמנו מה היינו רוצים שיקרה. כמובן, הנחת המוצא, אני אומר לכם כבר, אני רוצה לראות את המניות, זה החמישי, כן. אני רוצה לראות את המניות מעל ממוצע 150. דבר ראשון, לא רוצה לראות אותה מתחת, זה לא מעניין אותי. אבל אם אתם כבר רוצים לראות אותה מתחת, מה אתם רוצים לראות? אתם רוצים לראות את המצב שבו החמישי לאוגוסט, דרך אגב, לפעמים מתחתי את זה ממקומים, ממקומות לא נכונים כי המניע, המחיר נסגר בצורה אחרת, אתם רוצים לראות את המנייה מעל החמישי לאוגוסט. תקבעו לכם את החמישי לאוגוסט כנקודת עוגן. ולמה? כי שימו לב, חמישי לאוגוסט, יש מניות שהן עדיין רחוקות מאוד ממנו. ויש מניות, בוא נמצא, שהן הרבה מתחתיו. זאת אומרת שחמישי לאוגוסט הפך להיות עוגן מאוד טוב. אם המנהל מתחתיו, אתם דבר ראשון רוצים לראות עוצמה וווליום ונפח מעל החמישי לאוגוסט. זה דבר ראשון. כי יהיה פה באונס, אני כבר אומר לכם, יהיה מצב שבו בעקבות הסרטון הזה, אני אומר לכם, המרקט מקרס רואים את הסרטונים שלי, הם יגידו, אה, נו די, הגזמנו עם הירידות, בואו נעשה ביי דה דיפ. ופתאום מניות יעלו, ולכן הלמה הוא לא חשוב, הוא חשוב איך אנחנו נפעל. אז ברודקום, אם היא עוברת מעל המאה החמישים, שהיא שברה היום, וכל עוד אתם שומרים על המאה החמישים, נראית בסדר. NVMI היא מעל המאה החמישים, זאת אומרת, כל עוד היא שומרת מעליו, היא בסדר, תראו גם כמה היא רחוקה מהחמישי לאוגוסט. פחות בעייתי. SMCI, בירידה חזקה, מומנטום שלילי, רחוקה מאוד מהממוצעים, מתישהו יגיע פה באונס, אבל הבאונס גם יכול להגיע עוד 10-20 מתחת, אתם לא יודעים מתי. ולכן פה חייבים לראות עוצמת קונים, לעבור דבר ראשון את 478, אחרת חבל על, ה... חבל על המאמץ, יכול להיות שתתפסו משהו ותוך כדי היום זה יתהפך עליכם. קיילאק, תראו כמה היא רחוקה, 105 היא לאוגוסט, מאוד. זאת אומרת שכבר קיבלנו אינדיקציה אחת שהיא חיובית, האינדיקציה השנייה זה מתחת ל-150, אנחנו רוצים לראות מעל. הבאה בתור יהיה SML. אחלה, חברה מעולה, אבל תראו כמה היא רחוקה גם מ-5 לאוגוסט, מתחתיו, וגם מה-150. אנחנו חייבים לראות עוצמת קונים, מה שאין לנו עדיין, ואנחנו חייבים לראות שינוי כיוון. אם אנחנו רואים שינוי כיוון והיא מתחילה לעלות, כיוון שקבענו את 5 לאוגוסט כקו, אם היא יורדת שוב מתחתיו, אנחנו בחוץ, ASML. אגב, היא גם מתחת ל-150, אז לא כזה הייתי מתלהב עכשיו בטירוף, אבל יהיה, יהיה למניות האלה באונס, יהיה להם איזה... תנועה כלפי מעלה, זה יקרה ביום שני, ביום רביעי, ביום שישי, מתישהו זה יקרה. הם לא יגיעו כל כך מהר ל all Time high, אבל יהיה פה איזה תנועה חזרה לכיוון הממוצעים, כי בדרך כלל זה קורה המטוטלת הזאת. אוקיי, applied materials נעצרה קצת מעל 5 באוגוסט. אם היא תרד מתחת, 171, לא טוב, אם היא תסתובב ותעלה, יש לנו פה הזדמנות לעשות טרייד, ושוב, אתם יכולים להיות ב-applied materials על פני השלוש שנים הקרובות 14 פעמים. להיכנס לצאת, להיכנס לצאת, אבל למה להישאר בכל הירידות האלה? קוואלקום מעל, כנ"ל אותו סיפור, כל עוד היא שומרת מעל החמישי לאוגוסט, אנחנו בסדר. עדיף כמובן מעל המאה החמישים. ARM נמצאת מעל החמישי לאוגוסט, קצת מתחת ממוצע המאה החמישים, נרצה לראות שינוי כיוון, אבל אם זה הנקודה שלנו, אנחנו גם יודעים שהיא יכולה לרדת לשם, זה לא פחות מפחיד. טקסס אינסטרומנט החזקה ביותר מבין כולם, תראו איזה יופי. הרבה מעל הממוצע, הרבה מעל הח... החמישי לאוגוסט, מעל ממוצע 150. אם כל השוק הזה יסתובב ויעלה, טקסס אינסטרומנט נראית ממש מצוין, היא נעצרה פה באזור השיאים שלה. מניה שאפילו לא כל כך הרגישה את הכאב עדיין. לא בטוח שהיא תרגיש גם. מרוול, תראו כמה היא מעל ממוצע ה... מעל החמישי לאוגוסט, סליחה. ורק היום שברה, או אתמול שלכם, את ממוצע 150. מסתובבת ועולה. הכל בסדר. LAM ריסרצ' קצת מעל, רחוקה מהמאה החמישים, יכול מאוד להיות שנראה פה איזה באונס, עכשיו באונס כזה יכול להיות 10-15% תנועה, כן? שיכול לקרות בשבוע, שבועיים, ואז שוב היא תחזור לרדת. אם לא נדע ליהנות מהתנועות האלה, אז אנחנו מפספסים בשוק ההון, אנחנו אומרים אנחנו משקיעים ארוכי טווח, סובלים את הירידות האלה, עכשיו חצי שנה עד שזה יחזור למחיר C, אם לא יותר, למה? למה העונש הזה? AMD, מעל החמישי, אבל מתחת ל-150, זאת אומרת, נרצה לשמור בוודאות מעל 122, לא נרצה לסכן את זה, אבל נרצה לראות תנועה כלפי מעלה, כרגע אין לנו אותה. מייקרון, איפה היא נעצרה? בול. זאת אומרת שמייקרון, אם היא מתחילה תנועה, אנחנו יודעים בדיוק איפה להיעצר, כי אם היא שוברת מתחת, שלום ולהתראות. או לא להתראות, תלוי. תראו את טאיוואן סמי, הבהלה, השיקום, ועכשיו היא מעל ה-150. חזקה עדיין. אינטל נראית רע, אין לנו מה להוסיף, היא גם מתחת לחמישי, וגם מאוד מאוד רחוקה. תגיע נקודת הזמן שהיא תסתובב ותעלה, אבל אין לכם קונים בשביל שזה יקרה. כרגע יש רק מוכרים, עוד ועוד ועוד. הם ייגמרו מתישהו, אבל כרגע עוד לא. ואין שביום שישי ירדה עוד, ובעצם ירדה בשבוע האחרון איזה 14% מאז דיווח התוצאות או משהו כזה. נעצרה על המאה החמישים, הסתובבה פה. כל עוד היא שומרת מעליו, מאה ואחד או מעל תשעים. נכון, זה מעצבן, זה כואב, אבל יש לכם עוגן, אתם יודעים לאן ללכת. וחזרנו לברודקום, שהיינו, דיברנו עליה, על ההתחלה. אז אם זה בגלל טראמפ, אם זה כי הן היו יקרות מדי, אם זה כי הכלכלה, כי המיתון, כי זה בועת AI, כל דבר אחר. אני חושב שאנחנו בשלב ראשוני מדי ב-AI, מוקדם מדי. תשאלו את עצמכם, כמה מהחיים שלכם היום סובבים סביב צ'אט GPT? או כלי GPT אחר, זה יכול להיות ג'מנאי או קלוד, כמה? כמה מהאימיילים שלכם אתם כותבים בעבודה ולא הצ'אט כותב לכם? כמה פעמים אתם מדברים עם נציגי שירות ולא הנציג הווירטואלי? לא בצ'אט מה הפאן, נדבר עם נציג וירטואלי. כמה מהסרטונים שאתם רואים ביוטיוב הם סרטונים שבונים אותם עם AI ובכלל לא עם בן אדם אמיתי? ועוד ועוד, אני יכול להמשיך עם עוד מלא יוסקייסים ואתם תראו שאנחנו ממש ממש בהתחלה. אז אחד, אנחנו בהתחלה. שתיים, אין סיבה שנסבול ירידות ולכן ממוצע 150 הוא כל כך קריטי. לא רוצים ממוצע 150, שישתמשו בחמישי לאוגוסט כ, כנקודה. אבל אני לא רואה סיבה למה אה, להיעצר שם. אני חושב שאנחנו רק בתחילת ה-AI, החברות האלה צומחות. אם הם ימשיכו לרדת, אנחנו נחכה לנקודה שבה... והן יכולות להמשיך לרדת, לכן אתם לא יכולים להיכנס בעיניים עיוורות ולהגיד, אני משקיע ארוך טווח, זה, זה, לא בטוח שזה יסתדר, יכול להיות שיקבלו עוד ירידה. כשהשוק יצרח, הבועה התפוצצה, הבועה התפוצצה, אז אתם רוצים להיות עם מזומן, לא בתוך המניות האלה, כדי לקנות אותם. כי בסוף זה לא חוכמה להישאר לאורך כל הירידה, בוא ניקח מני השיערד חזק, הנה, להישאר לאורך כל הירידה עוד ועוד ועוד ועוד, במקום פשוט למכור פה. בנקודה שבה אתם רואים עוצמת קונים, ושינוי כיוון, והכל, להיכנס. עם סטופ, ואז מקסימום לצאת ולא להפסיד. זו דעתי, ככה אני מסתכל על זה. וכן, עוד, יהיו, עוד, יהיו, עוד תהיה תנודתיות מאוד חזקה עם המניות האלה. אני חושב שאם אתם לא מוכנים לתנודתיות הזאת, לפעמים פשוט עדיף לא להיות בפנים, או להיות בפנים ולדעת שיכול להיות שתפתחו וזה יהיה מינוס 20%, כמו שיכול להיות שיהיה פלוס 20%. אבל אני מתכונן לתנודתיות מאוד חזקה, ואני חושב שאפשר לנצל אותה כדי להגדיל את כמות המניות שאפשר לקנות דרך כניסות ויציאות. זה לא אומר טריידים יומיים, זה לא אומר שלא משקיעים בחברות טובות, SML חברה מצוינת, אבל צר לי להגיד לכם שזה לא הגיוני היה להישאר מעל מחיר, או מעל או מתחת, לא משנה. מחיר 942, היא עכשיו ב-752, למה זה היה כדאי? כן, חברה מצוינת, אבל למה, למה צריך לספוג 20% ירידה? אני אפילו לא מדבר על הירידה הזו. מדבר על הירידה הזאת, למה זה היה כדאי? מה ההיגיון? מה, כי חברה טובה? כי לקנות פה זה עדיף? יכול להיות, אם זה הבוטום, יכול להיות. אבל מה קורה אם היא תרד פה ל-591, מה אז היא תהיה יותר זולה, זה בוודאות. כי מה לעשות, 750 ו-500, יותר זאת. אבל למה אנחנו צריכים לספוג את זה? תחשבו על זה. תעשו לכם את המבחן, תורידו תיק, תורידו ווטרמרק, תורידו את התיקרים, פשוט תעברו על מניות. אתם תראו שיהיה לכם הרבה יותר קל לפסול מניות, ואז תגידו, יואו, אני לא מאמין שפסלתי את המניה הזאת, והיא עדיין בתיק שלי. יהיה בסדר עם הסמי, זה פשוט ייקח זמן. אנחנו בחודשים מורכבים. לדעתי. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. תעברו לערוץ באנגלית גם, את הסרטן הזה לא יהיה, אבל יהיו אחרים. E ela vai.